אהלן, מה העניינים? אני שחר, נמצא כרגע בבריטני צרפת ואני שמח להציג בפניכם את הוואן הראשון שבניתי כחברת ונטסטיפ, צ'רלי. ונטסטיפ זו חברה שהקמנו אחרי טיול של למעלה משנה בוואן בארצות הברית ובמרכז אמריקה, בוואן ששיפצתי. ובעצם אחרי הטיול הזה התאהבתי בחיים בוואן, ומה שאני רוצה לעשות זה לחשוף כמה שיותר אנשים לצורת חיים הזאת ולצורת טיול הזאת, שלדעתי לא מספיק מוכרת כרגע לישראלים ובכלל. אז בואו נעשה סיבוב ראשון בוואן. צ'רלי, או נכון יותר צ'רלי מספר 2, הוא סיטרואן ג'אמפר שנת 2013 עם 88,000 קילומטר. יש לו מנוע של 2.3 ליטר ו-130 כוח סוס. הסיבה שבחרנו לשפץ רכב משומש ולא חדש זה האמינות של הרכבים האלה והיכולת שלהם לנסוע מאות אלפי קילומטרים. המידה של הרכב, לדעתנו אידיאלית, היא L2-H2, שזה אומר אורך 5.5 מטר וגובה 2.5 מטר. למידה של הרכב הספציפי הזה יש כמה יתרונות. קודם כל, יתרון ראשון, אם תקרה בגובה של 1.90 מטר, כמעט כל אחד יכול לעמוד בפנים. יתרון שני זה שאפשר להכין אותו בכל מקום שרכב פרטי נכנס. וכמובן שהוא מתחת ל3.5 טון, לכן אפשר לנהוג עליו עם כל רישיון. העיקרון המנחה בבנייה של הוואן הזה היא פונקציונליות. התכנון של הוואן היה לגמרי מאתגר, אבל בסוף הצלחנו להכניס מיטה זוגית, מקלחת חוץ, מטבח מלא, מיטה שלישית לילד ובית קולנוע קטן. מטבח לפי דעתנו אחד הדברים החשובים בוואן. הוא נותן לנו עצמאות ואין ספק שמעלה גם את האיכות חיים. הכנסנו פה מטבח של מטר רוחב על 60 סנטימטר עומק עם כיור ומערכת ניקוז שיורדת למיכל מים שנמצא מתחת לשאסי, מיכל של 60 ליטר. לבישול בחרנו בקיריים כפולים של חברת טדפורד האמריקאית. הם עובדים על גז פרופאין וקלים לניקוי ולשימוש, והם עומדים בכל התקנים האירופאים והצרפתים, מה שלא כל הקיריים עושים. בוואן הקודם שבניתי ואיתו טיילתי היה בדיוק אותו גודל של מטבח, ותמיד היה חסר קצת מקום לחתוך, לשטוף דברים, להניח לייבוש. בוואן הזה מצאנו פתרון והוספנו הרחבה למטבח של 40 סנטימטר, שאין ספק שעושה את החיים קלים יותר. הכי חשוב היה לנו ליצור מרחב נעים ומקום שכיף לחיות בו, מקום שאפשר להרגיש בו בבית. כדי לא לסגור הכל בקופסאות ובמגירות, ובכל זאת, שדברים לא יעופו בדרך, השתמשנו המון במגנטים, לתבלינים, לצמחים. מתחת למטבח, התקנו מקרר של חברת דומטיק. המקרר 45 ליטר, ועוד 5 ליטר של פריזר. הוא עובד ל-12 וולט, ומאוד מאוד חסכוני בחשמל. כל הדלתות והמגירות בוואן, בלי יוצא מן הכלל, יש אפשרות לנעילה. ככה, כשאנחנו נוסעים, אפשר להיות בטוחים ששום דבר לא ייפול, יתגלגל או יישבר. מבחינתנו חלק בלתי נפרד מאורח חיים הזה זה שמירה על הסביבה. בגלל זה היה נראה לנו מובן מאליו להכניס שני פחים, אחד לזבל ואחד למחזור. בוואן הספציפי הזה החלטנו שלא להכניס חימום. בכל מקרה, השארנו מקום ייעודי למחמם דיזל עם חיבור לחשמל.
ולשמור על הביטחון ועל הפרטיות, הכנסנו וילונות אטומים מקדימה ומאחורה. ככה אפשר לישון בלי שייכנס אור. וכשאנחנו יוצאים והוון סגור, הוא נראה ממש כמו וון מסחרי מבחוץ, ולא מושך את העין. מעבר לפונקציונליות, חשובה לנו מאוד הנוחות. בגלל זה הכנסנו מיטה כפולה, זוגית, של 1.90 על 1.35 מ. ובלי קשר הכנסנו שני הספסלים שפונים אחד לשני. אחד יחיד ואחד זוגי. היתרון הכי הכי גדול בבית על גלגלים זה לעשות מה שרוצים, איפה שרוצים. בגלל זה היה חשוב לנו להכניס שטח יחסון גדול, גם מתחת למיטה וגם מתחת לספסלים. כדי שנוכל להכניס ציוד קמפינג, אופניים וגלישה. וכדי לשמור תמיד על המיטה נקייה ועל הציוד שלם, גם בנסיעות, מצאנו פתרון לחפצים ארוכים. כדי לנצל את המרחב כמה שאפשר, יצרנו הרחבה לספסלים שמחברת אותם ויוצרת מיטת יחיד נוספת באורך 1.80 מ, או סתם ספה מפנקת. מניסיון, לא תמיד קל למצוא שירותים. בגלל זה החלטנו להכניס את השירותים הכימיים של דומטיק, שנותנים אחלה מענה. בתכנון של הוואן ניסינו לקלוע לכמה שיותר אנשים, ולא בהכרח לקהל ספציפי. התאמנו אותו לאנשים שעובדים מהבית, שיכולו גם לעבוד מהוואן. לסטודנטים, לזוגות צעירים עם ילד, לאנשים שמטיילים 100% מהזמן, ולאנשים שיותר מתאים להם גם רק חופשות וסופי שבוע. השולחן הדינמי הזה בהחלט עונה על הדרישות. כדי ליהנות ממוזיקה בוואן, התקנו מערכת מובנית בקיר, שמחוברת לארבעה רמקולים של פיוניר. וכמובן שלא התאפקנו, והכנסנו מקרן מעל הראש של המיטה. עם מסך ממול, ושיקי HDMI ו-USB בקיר, דאגנו שיהיה לנו את הערב המושלם אחרי יום ארוך. כדי לשפר את החוויה, הכל מתחבר למערכת מוזיקה ולרמקולים שבקירות. עם הידית הזאת החלפנו את הידית המקורית, שבדרך כלל נמצאת מתחת למיטה. אחרי שמעבר התקרה הציל אותנו לא מעט במקסיקו וקוסטה ריקה, הבנו שהכרחי מבחינתנו. בוואן הזה החלטנו להתקין מעבר טורבו של פיאמה, מפסק למהירות משתנות ואופציה להכניס או להוציא אוויר. ככה עם שני פתחי עברו קבועים, אנחנו דואגים שתמיד תהיה סרקולציה של אוויר. מעבר לתאורות הגבוהות בוואן, ביניהם תאורת החוץ, הכנסנו תאורה נוספת שעובדת על 12 וולט ומתחברת עם מגנט. ככה אפשר לחבר אותה לאן שרוצים. בחלל קטן כמו וואן, כל אור בלילה מציק. בגלל זה, מה שהכרחי שיהיה לידינו, הכנסנו לתוך קופסה קטנה ונגישה. הקופסה נותנת לנו גישה קלה ונוחה לתאורת חוץ, לתאורת הגראז', למשאבת מים, ולמערכת הבקרה של הבטריות של חברת ויקטרון, שנותנת לנו מידע בכל רגע על מצב הבטריות, כמה אחוז, כמה חשמל נכנס, כמה חשמל יוצא, כל מה שאנחנו צריכים לדעת. כדי ליצור מערכת חשמל עצמאית לגמרי, שמנו סוללה מסוג ליטיום, שמספקת 100 אמפר לשעה של חברת ויקטרון.
כדי שיהיה לנו חשמל בכל מצב, יצרנו שלוש דרכים לטעינה של הבטריות. דרך ראשונה היא על ידי הרכב עצמו במהלך נסיעה, עם מפסק חכם שמחובר לאלטרנטור. דרך שנייה היא ממקור מתח חיצוני. יכול להגיע מבית, יכול להגיע מאתר קמפינג, יכול להגיע מגנרטור, או כל מקום אחר. הדרך השלישית והאהובה היא השמש. על הגג התקנו שלושה פאנלים סולאריים שיוצרים ביחד 300 וואט ומחוברים ללוח בקרה חכם של חברת ויקטרון שנותן לנו ספקה של 30 אמפר. כדי לא לוותר על הנוחות, התקנו ממיר מתח של 1200 וואט שממיר ממתח נמוך למתח גבוה ונותן לנו שקע כמו בבית. מערכת הגז כולה היא מערכת פופאין והיא עוברת אך ורק בצינורות נחושת אטומים. היא מספקת גז לקיריים שבמטבח ולמחמם המים של חברת תרומה. המחמם נמצא מתחת למיטה ופולט את הגז עם החוצה ונמצא ממש ליד בלון הגז שיושב בתוך קופסה אטומה. המטרה שלנו הייתה לייצר ון מפנק מצד אחד ומצד שני ון שלא תלוי בכלום. לא בחיבור למים, לא בחשמל, לא בגז. עם צ'רלי אפשר לטייל למעלה משבוע שני אנשים. שבוע של שתי מקלחות חמות ביום, של שטיפת כלים, של בישול, של שימוש בחשמל, כל מה שצריך. בלי שום צורך לעצור למילואים. בגלל זה דאגנו למיכל מים גדול, של 120 ליטר, שגם אותו אפשר למלא בכל מקום. מיכל המים הנקיים התקנו בתוך הוואן מתחת למיטה כדי למנוע כיפאון בחורף ולידו המשאבה והשסתומים. כדי לא להישאר כלואים בוואן, הוספנו את הגגון המתקפל הזה שיוצר לנו חצר נעימה ומוגנת משמש וגשם. גגון שבעזרת מסילת האלומיניום שהתקנו על הרכב עצמו יכול אדם אחד להרכיב בזמן של פחות או יותר 5 דקות. אחרי שחייתי בוואן בחורף, בקיץ, בערים, בחוף, פגשתי אין ספור אנשים שחיים בדיוק ככה, שמנו לעצמנו למטרה לייצר את הוואן האידיאלי שיתאים לכמה שיותר אנשים ומטיילים. ועדיין יעמוד בכל התקנים הכי מחמירים, האירופאים והצרפתים. ואת הוואן הזה בנינו לבד, לגמרי. יש פה הכל בקטן, אבל תכלס, מה אנחנו צריכים יותר מזה? קודם כל, תודה רבה שצפיתם והגעתם עד לכאן. כן חשוב לי להגיד שכל שיתוף, צפייה, לייק שלכם, זה לא הרבה בשבילכם והמון המון בשבילנו, אז ממש ממש נשמח ונעריך את זה. זהו, הוואן הזה ספציפית, צ'רלי, נמכר, לשמחתנו, אבל עוד רבים וטובים בדרך, ואתם מוזמנים לעקוב אחרינו באינסטגרם, בפייסבוק, עוד מעט אתר גם עולה לאוויר, ומוזמנים לשאול כל דבר, נשמח לעזור לכם בשאלות על, לא בהכרח רק על קנייה, כל דבר שתרצו לדעת, ועד הפעם הבאה, תראה.